ברוכים הבאים לשביל נוף ירדן, שמוקם על ידי עמותת חיבורים. 3 קילומטר של שביל 600 עצים, אז אנחנו נופלים לבקעת הירדן. אנחנו פה עם עמותת אם תרצו, שעזרו לנו מאוד, דרכו לנו עצים וספסלים פה, לפנת ישיבה, ספר אחד הנופלים מהבקעת, נתנאל סילבר. אני פה עם איילת, אימא של נתנאל סילבר, זכרונו לברכה. קצין, לוחם שביהלום, שלאחר המלחמה בעזה, אנחנו מכירים אותך ברגל. רגל. אני מאוד איילת. רציתי להגיד תודה רבה, שתראה את המקום המקסים הזה שתרמתם את כל העצים והספסלים. מקום מקסים, כשזה יגדל ויצמח, אנחנו נשמח לשבת פה שעות ולקשקש קצת על נתנאל, שמאוד אהב את האזור הזה ומאוד אהב להיות פה. אנחנו מאוד מאוד שמחים שחשבתם עלינו. מודים לכם מקרב הלב על הכל, על כל התכנון, השלט והשטח. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לעבודת אם תרצו. עבדו אותנו בשיתוף פעולה עם החיבורים.